היי לכולם ואוקטוברפסט שמח, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי. התכנסנו כאן היום כדי ללמוד איך אני עושה את הגולגול שבדרך כלל אני עושה עליי בסרטונים שלי. כמו עם עצמות הסיניות, אז גם עם הגולגול שלי, כל פעם שאני עושה את זה יש לפחות 2,000 תגובות על הסרטון של איך את עושה את זה, איך הוא תמיד יוצא כל כך מושלם. את אומרת שיש לך שיער דק, אבל תמיד הגולגול שלך יוצא כל כך עבה. איך את עושה את זה, איך את עושה את זה, מלא שאלות על זה. אז הגענו לכאן היום כדי ללמוד איך אני עושה את זה. מי שראתה את הסרטון הראשון שלי, האמת שזה לא הסרטון הראשון שלי, זה הסרטון השני שלי ביוטיוב, אבל הסרטון הראשון ירד בגלל עניינים של מוזיקה וזכויות יוצרים, אבל בכל מקרה הסרטון השני שלי ביוטיוב, שעכשיו הוא נמצא כהסרטון הראשון, אז כן, גם בו הסברתי איך אני עושה בדיוק את אותו גולגול, שום דבר לא השתנה מאז. פשוט מאז הסרטון הראשון שלי ביוטיוב התווספו לכאן משהו כמו 30,000 איש, עדיין לא, אבל כמעט 30,000 איש, אז אני חושבת שאולי הגיע הזמן לחדש טיפה. אני מתחילה, כמו עם הסרטון צמות, אני מתחילה עם מעט כזה, בשביל באמת להוסיף טיפה נפח לשיער שלי, כי השיער שלי, כמו שאתם יודעות, מאוד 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 דק ודליל, ואני מנסה להשיג טיפה יותר נפח וטקסטורה, בשביל שהגולגול שלי לא יצא פיצקי, ושכן יהיה כאילו משהו בגולגול הזה. הדבר היחידי שאני צריכה בשביל גולגול כזה הוא גומייה. אני בוחרת בגומייה שחורה, כי זה מה שיש לי בבית כרגע. יש לי פשוט סט של גומיות לבנות, שחורות ואפורות. שוקינג. בגדול, מה שאני עושה זה אוספת את כל השיער כלפי מעלה בגובה שבו הייתי רוצה שהגולגול יהיה. מסובבת את השיער, ואז לא ממשיכה להדק אותו, אלא פשוט מניחה אותו על גבי עצמו. אתן רואות את זה? כאילו, הוא לא הכי הדוק ומסובב שיש בעולם, הוא יותר פשוט מונח על גבי עצמו. אני אעשה את זה עוד פעם כדי שתוכלו לראות. אני לוקחת את השיער ומעלה אותו כלפי מעלה. אני מאוד אוהבת שזה מרושל כזה, אז לא כל כך אכפת לי שיש כזה שוונצים וכל מיני כאלה, בעיניי זה יפה. אני עושה משהו כמו 2 או 3 סיבובים עם היד שלי, לא יותר מדי, ומניחה את השיער על גבי עצמו. כאילו לא נותנת לזה להיות יותר מדי מתוח, כי אז זה ייראה כמו גולגול מאוד מאוד קטן. וזהו, ואז אני פשוט שמה את הגומייה שלי מסביב לגולגול הזה. ככה זה נראה בסופו של דבר, ואז מתחיל הקסם. כאן אנחנו באים אל השיער ומתחילים לשחק איתו. עכשיו הגיוני שבפעם הראשונה, פעמיים הראשונות זה לא כל כך יצא, וזה משהו שבדרך כלל יותר עובד אחרי כמה זמן שחפפנו. אני חפפתי ממש כזה לפני איזה 2 שעתיים, אז בגלל זה השיער שלי כרגע ממש חלק וכזה פחות חברי, אז אנחנו ננסה פעמיים ואז זה יעבוד. אבל כן, בגדול זה מה שאני עושה, כל פעם את אותו דבר, ואז עם זה אני פשוט, זה המשחק העיקרי. משחקת עם זה, עד שהוא יוצא בערך כמו שאני רוצה. וזהו, מושכת קצת שוונצים לצדדים, מושכת קצת את הגולגול סביב עצמו. בעיניי זה לא חייב להיות, ואפילו רצוי שזה לא יהיה יותר מדי כזה מתוח. אז לפעמים אני מוציאה שערות מכאן, ולפעמים אני פשוט מושכת את האזור הזה כדי להוציא מפה שיער, ולפעמים אני פשוט מוציאה מכאן את השוונצים האלה, אבל כן, בגדול זה הגולגול שלי, ככה אני עושה אותו. אני פחות מתחברת לגולגולים הממש מתוחים, שממש כזה, אתם מכירות את הבנז האלה, שכזה ממש מסובבים סביבם את השיער והכל מתוקתק ומתוח וזה. זה מראה שהוא יותר כזה, לא יודעת, לפי דעתי מתאים לדיילות או לעמדה כזאת מאוד מכובדת או משהו כזה, ופחות בשבילי ליום יום. אני יותר מתחברת למראה המין מרושל הזה. בעיניי הוא מקסים, והוא יומיומי והוא כיפי, אני ממש נהנית ממנו. אני תוך 3 דקות כאילו עושה את זה, וזה גם משהו שבכיף כזה עושים וחוזר כל היום כזה. וכן, ככה אני עושה את הגולגול שלי, שאני טוב בערך בכל סרטון. אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. אם נהנתם, אז אל תשכחו לעשות לייק, להגיב לי למטה, ואם מישהו עדיין לא רשום לערוץ שלי, אז אני ממש אשמח אם תעשו את זה על ידי לחיצה על הכפתור האדום כאן למטה, ואנחנו נתראה כבר בסרטון. ביי!